היי חברים, איזה כיף שחזרתם היום לעוד תוכנית שעושה שואו. כן, כמו שקווין אמרו, סגר מהודק או לא, the show must go on. לגמרי, ואנחנו כאן כדי להנים את זמנכם בין כל הזומים והדיכאון בחוץ. מה זה דיכאוני מלא, תקשיבי, אבל מזל לירוני שיש לנו פה היום את גל זהבי ואלה אילון שמגיעים לכאן היום. לא מאמינה לך, הם הגיעו לכאן היום? כן, היום. סתם, זה כתוב לי בטקסט, ידעתי את זה. טוב, אבל מה שאת לא יודעת זה שיהיה לנו ארוחה איתה, משהו לא מהעולם הזה. תקשיבי, קוקי השף המהולל של בלדי הכין לנו משהו. די, נו, חבל לך על הזמן מזמן. רק אוכלים פה בישראל בדיוק, לא מספיק כאילו, הסגר, מה נסגר? תקשיבי, הסגר הזה גמר עליי, תקשיבי, עליי, זהו, אין. זהו, נגמר, אבל תאמיני לי שהפעם זה שווה את הקלוריות. כן, טוב, אז יאללה, בואו נתחיל. אנ, מי לדעתך השחקן שזו הייתה השנה שלו? עומר חזן, מאור שווייצר, דניאל ליטמן. תכלס שלושתם, אבל נראה לי שהשנה דניאל ליטמן ממש עשה קאמבק לתודעה שלנו, אחרי שנים שהוא משחק בסדרות נוער ממש רציניות. טוב, האמת שהוא היה פייבוריט שלי בחממה, אני חייבת לציין. או, אז נראה שכולנו קצת שכחנו איך הוא התבגר לנו מול העיניים, ואני ככה באמת גללתי אחורה ומצאתי תמונות שלו מלפני 8 שנים בחממה, וזה אלם. וואו, הלם. טוב, אימאלה, את לא רוצה לדעת איך אני הייתי נראית לפני 8 שנים, עזבי. אורך, שים לנו תמונה. לא, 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 אוי ואבוי, כמה השם ישמור, אלוהים. תגידי, יאן, את חווית פעם דחייה מגבר? נראה לך. נו, את האמת תגידי. סתם, נו, ברור, מי לא חווה דחייה? נכון, אבל את יודעת, זה באמת מה שבנה אותך. כן, חד משמעית, אבל למה את שואלת? כי קרין עלייה, מהאח הגדול, היא הזמינה את ג'וזי לישון איתה בלילה, וג'וזי באופן מפתיע סירב, אז בואו נראה את זה. רוצה לישון איתי? לא. למה? ככה, שמע. לא ישנים עם ג'וזי ככה בקלות מותק. מה חשב, שככה זה יכולה לישון איתי? תגידי, אחד אחד, אתה חושב שאתה לישון איתי בכלל? חבוד. טוב, דחייה מול מדינה שלמה זה פחות נחמד, ועוד קרין... אני בטוחה שהיא תהיה בסדר. לירוני, התוכנית האח הגדול לא מפסיקה לעשות מה זה רעש, תראי כל פוסט שלנו בישראל בידור זה מיליוני לייקים. לגמרי. אבל הדעות קצת חלוקות, כן. יש חיוביות ויש שליליות. יש כל מיני, אני דווקא מאוד אוהבת את העונה הזאת. תשמעי, גם אני, אבל ליאנה עיון, להבדיל מאיתנו, פחות מתחברת בלשון המועטה, היא אפילו כתבה סטורי ארוך מאוד בנוגע לכך. די, אנ, מה היא כתבה? אז שימי לב, היא שאלה, מתי מציירים קו אדום בין טרש לבין קרקס אנושי עצוב ואפל? וואו. ככה זה היה. אז ביב, עכשיו אני אצטט לך, היא אומרת, מופיעה בפריים-טיים בצורה הכי ברוטלית וגסה, התנהגות אלימה על גבול המאפיונרית. אני נשארתי חסרת מיליון. כמו בכל יום, יש לנו פה טיפ יומי מסלב בנוגע לאיך להעביר את הסגר, והפעם קבלו את הטיפ של השחקנית הבינלאומית מורן עטיה. כל צופי ישראל בידור, הטיפ שלי לסגר זה להתקשר יותר לסבתא. זה לוקח רק כמה שניות, שימו לב. סבתא? כן, כבר, מה נשמע? מה שלומך, סבתא? תודה רבה למורן עטיאס על הטיפ היומי. רגע, את לא אמורה ללכת לראיין את אלה אילון וגל זהבי? קדימה. טוב שהזכרת לי. ביי חברים, הלכתי. שלום אלה, שלום גל, מה שלומכם? טוב, רעבים ממש. אתם רעבים? מאוד. אני ממש קראה את המחשבות שלכם, שתדעו, אנחנו עוד מעט נדבר על זה. ראיתי את זה, וכבר זהו, התגרפת. זה עושה לך את זה, הקלושים? את האקט הזה, כאילו, חייב להרים כבר זהו, אני לא יכול. כן, אז תחכו ממש עוד מעט, כי הכנתי לכם משחק ממש ממש טוב. הכנתי לכם משחק זיכרון, השף הבית של בלדי, קוקי, כל אחד בתורו יצטרך להרים 2 קלושים, אם תצליחו באמת להרים את אותה מנה, אתם תתפנקו מהמנה הטעימה והמפנקת. אם לא, אני אשאל אתכם שאלה מאוד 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 פולשנית. זה מטרה שלנו זה להרים את אותו קלוש, את אותה מנה. אבל אנחנו נאכל היום משהו. אני מבטיחה שתאכל היום משהו. כי זה דבר הכי שמטריד אותי, לא היה שאלה פולשנית. אין לך מה לדאוג, יכול להיות שתאכל משהו מאוד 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 טעים, ואם לא תצליח, אז אולי אני אשאיר אותך רעב. סתם, בסוף אני אתן לך את זה. אני אדאג לשמור את זה. טוב, אלה, את מוכנה, תהיה ראשונה, בכל זאת לא אצלח, יש לנו פה פיפל חריף חברים. שימו לב למנה המדהימה והמקסימה הזאת. אתה צריך לשאול אותי משהו. קוקי של בלדי. I'm going. שווארמה, פרגית, תדעו שזה נראה טוב חברים. זה נראה מדהים. אני יודעת שהיית רוצה לתת בזה ביס, אז תצטרכי להתאפק ממש עוד טיפה. והאם את מוכנה לשאלה? אני אתחיל במשהו עדין, בסדר? אוקיי. מי זמר יותר טוב? לירן דנינו או בנזיני? והתחלתי בקל. כן. אני יודעת שהשתתפת בקליפ של בנזיני עכשיו. נכון. אז אני אשאר ו... היה ככה באמת, לפני שתעני, שמועות קלות על זוגיות. חס וחלילה. למה?
כי לא, למה להמציא שמועות? למה חס וחלילה אבל? כי זה פחות אותם. אוקיי, זה לא מתאים לזוגיות, כאילו זה... נאו. ווקלית, למה אני יותר מתחברת? כן, ווקלית, בדיוק. ללירן. אוקיי, בסדר, אז ללירן. יאללה. בוא נראה. וואי, חברים. את הפעם. כמעט, אבל לא. קרפציה של בלה לי, חברים. אני הבנתי שהיית ככה אמור להשתתף בריאליטי. אח הגדול. האם זה נכון? את האמת. היו, האמת היה מגעים מתקדמים. אוקיי. וזה נעצר אחרי שלב כאילו די מתקדם. וכל דבר בעיתו. זה היה אמור להיות במקום גל גברם עליו כזה? I don't know. You know. אני לא יודע. אתה לא יודע? אנחנו לא על אותו טייטל. ותגיד מה אתה חושב עליה אבל? מה אתה חושב? אתה חושב שאתה לא על אותו טייטל, אבל אני חושב. מה אתה חושב עליה אבל על גל? גל הוא גל החיים שלי, והאמת שהיא אולי אחת הסיבות היחידות שאני רואה את העונה הזאת. לגמרי מפריחה שם חיים. וגם מחברה טובה מלפני זה, מעבר לאח וזה, אני מאוד מאוד אוהב את הליוק שלי. אתה חושב שזה עשה לטוב האח הגדול? אני חושב שזה יעשה לטוב אחרי זה, אם תדע למטב את כל הצדדים החיוביים שראו בה, כי באמת ידע... אני כן חושבת שכרגע זה עושה לטוב. מראה הרבה צדדים אנושיים, רגישים שלה, את הבגרות שלה. קדימה! או, חברים. אתם צריכים להתחיל לעבוד טוב טוב על הזיכרון. לא, אני הבנתי מה קורה פה, סבבה, הבנתי. טוב טוב על הזיכרון, כי היה פה כבר 4 פעמים פלפל חריף. פלפל חריף. תעבוד, מונשרי. לתוך הפה, היא עושה את זה בקלאס הבחורה. ביס יותר גדול, אלה. תראי לנו שזה באמת לא מזיז לך, כמו שאת אומרת, טוב, הבחורה אוהבת פלפל חריף, חברים. איזה עלו, וואי, חברים. שום דבר לא מזיז. שום דבר לא מזיז? אה, זה חריף. טוב, חברים, אולי סוף סוף תסכו לאכול מהאוכל של בלדי, כי כרגע אתם לא ממש בכיוון. אלה, בבקשה. יש. כן, כן, היא כבר יודעת מה היא עושה, כי היא כבר פתחה את המנה. אופה! כן, הצלחת. הצלחת, ואת מתפנקת במנה מאוד מתאימה. מינות שווארמה, האם את מוכנה לתת בה ביס מאוד מאוד מגרה? האמת שכבר לי בא לאכול אותה. אימא, איזה ריח, אתם לא מבינים. תתפנקי, בבקשה, כל זה בשבילך, אלה. וואו, זה טוב, אה? לא, בלה, אני יודעת שאתה רוצה לטעום. אני יכול להתפנק גם? אני לא כרגע. אבל אני מבטיחה שבסוף אני אתן לך לטעום. אתם לא מבינים איזה טעים. כן? ברמות. מי זה? מי זה? קדימה, גל, אופה. קרפציה. אם הוא יזכור טוב, הוא יקבל את המנה שהוא רוצה, כי אני זוכרת שהוא הרים את זה. זה או זה או זה. אוקיי. רגע, רגע, שנייה. הקרפציה של בלדי, חברים, הוא הצליח! בתיאבון. אך, זה מגרה. אתם שומעים את הקריספיות של המנה, חברים? את שומעת את זה, אלה? כן. מה הטעם, גל? טירוף. חשוב לציין שקוקי, השף שלנו, הכין את המנה תוך דקה. טוב, חברים, אני יודעת שאתם כבר ככה התחלתם לזכור, אז ברשותכם אני רוצה לעשות קצת סדר משלי. תודה רבה. אתם יכולים להסתובב רק ולא להסתכל, תודה. שמו, הם חכמים והם טובים, אבל הפעם הם לא יצליחו. יפה הלד הזה. אהבת את הלד? מאוד. אוקיי, את מוכנה לשאלה? אני אמרתי שזה הולך לעלות רמה, אז אני מכינה אותך מראש. אוי ובוי לי. מה טיב היחסים בינך לבין ישראל היום? האמת ש... אנחנו, את יודעת, עוקבים אחד אחר... עוקבים באינסטגרם, אבל לא, לא מדברים. למה? זה... פחות בקשר. מה, החברה שלו פחות אוהבת היחסים כאן? לא יודעת. את חושבת? מאיפה אני יודעת? עניין שלו. וואלה, היא נראית אחלה בחורה, חמודה מאוד, אני לא מכירה אותה. הוא ניתק קשר? זה לא, זה פשוט, את יודעת, כל אחד בחיים שלו, וזה הכל, את יודעת, מה שהיה עליי נשאר עליי. אני עולה לי הלחץ דם, לא יודע מה יקרה, בלות. אוקיי, ואסי שזכה, את בקשר איתו? חד משמעית לא. למה? כזה חד משמעית. אני מאוד חיבבתי את אסי, כנראה שההצבעה שלי לא לטעמו. את לא בקשר עם אף אחד מהישרדות? אני בקשר עם עדי ביטי וניקול רזניקו, ואני מתה עליהם, והם נשמות טובות, ו... חבל לי על כל השאר, מבינה? את באמת עברת המון המון דברים בהישרדות. עם ירדן ג'רבי אני גם בקשר. גם בקשר? כן. כזה היא בחול, אבל את יודעת... זה מצחיק, כי דווקא אנשים שלא הייתם בברית, את חברה שלהם היום. נכון. זה כזה מצחיק. זה עצוב מאוד, אגב, מבחינתי. כי אני לגמרי הייתי מחוברת שם מכל הלב לאנשים שעשיתי איתם את הדרך שם. מה את חושבת על השיח שהיה למור מהאח הגדול? הובלתי השנה קמפיין נגד בריונות ברשת. אני חושבת שיש
קושי מאוד מאוד גדול של אנשים לקבל דעות של אחרים פה בארץ, וזה פשוט לסכול בן אדם ולעשות לו עוול בחוץ. גם אם אתה לא מקבל את הבן אדם, גם אם אתה לא מתחבר, לא אוהב, לא צריך לגרום לבן אדם תחושה של, את יודעת, שהוא לא ירצה לצאת מהבית. אני חושבת שזה אסון, אבל זה מה שיש, ואנחנו פה כדי לשנות את זה וכדי... לזאת למגרד התופעה הזאת, אבל זה בלתי אפשרי. כן, חד משמעית. אני מרגישה שכל אחד צריך לקחת אחריות אישית על המעשים שלו, וכן, מי שיש לו את היכולת להשפיע על אנשים אחרים, לקחת את זה צעד אחד קדימה ולהגיד די ליד הקלה על המקלדת. את דיברת איתה אחרי הקמפיין הזה בכל זאת, אמרת שהובלת אותו. לא, אני, זה משהו שקרה לפני כמה חודשים, אבל okay. כן אני מלווה ילדים שקשה להם, ואני, יש לי אוזן קשבת לכל אחד כמעט שיפנה אליי. פונים אליי, חילה גיל, שעוברים בריאות ברשת. אני באמת משתדלת לעזור. גל, לך על זה. אך, חוש הריח, קצת טיפונת פחות, הייתי אומרת. בלבלת אותנו. בלבלת אותנו. אולי יש לך קורונה גם עם חוש הריח? לא, הגזמתי עם השאלה, אין לך קורונה, חם, סחב שם. הנה, השאל שלה, זה אפשר לעבור שאלה הבאה. גל, אם אתה מוכן לשאלה באמת באמת קשה שלך? כן. טן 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 טן. אוקיי, גל, יש מישהי אחרת בביצה שעל הכוונת שלך אחרי עמנואל, אבל בכנות להגיד. לא מישהי ספציפית שהיא כאילו בכוונת שלי, ואני אגיד לך יותר מזה, אני חושב שכרגע, אני לא יודע אם אני בנוי לעוד איזשהו קשר שהוא מתוקשר, זאת אומרת המילה המכוערת הזאת, כי זה בוא לנסות את זה דווקא מהצד השני עכשיו, לא... אוקיי, אז אתה יודע מה, אני אקל עליך, אני אתן שמות, אוקיי? ואתה תגיד לי אם היית יוצא איתנו או לא. שמות של בנות מהתעשייה, בסדר? אם הייתי יוצא איתנו או לא? כן. את תשאלי אותנו לפני זה אם היא יוצאת אותי. אני אתחיל איתך ואני לא מנסה שידוך, אבל ככה זורקת בכללי, בסדר? בודקת העניין. בודקת את העניין. אוקיי. ככה את השטח. ליאל אלי. אני לא יכול, חבר הכי טובה שלי, אני לא יכול. אז היית יוצא איתו או לא? לא. אני רק אגיד לך שליאל, התשובה היא לא. לא. אוקיי, בסדר. לא, ליאל החברה הכי טובה שלי. היא פשוט אמרה עליך כן פעם שעברה שלי. באמת? אז הייתי יוצא איתה. התשובה היא לא, לא. היא לא ענתה, לא שאלתי עליך. השאלה, אליי אלון. אליי אלון גם לא. אני, יש לי בעיה עם בלונדות. יש לך בעיה עם בלונדיניות? כן. סליחה. אני אוהב שיער חום, ארוך, שחור, זהו. בלונדיני לא... זה נשמע כמו ירדן ויזה, למרות שיש לה חבר, אבל זה אתה התקס. מאוד מאוד מביך, מאוד מביך להגיד לילה את זה, אבל לא, הסבנדיני זה יפה, כן, פשוט אני לא... אז לא, זה בסדר, אתה יודע, לטמבל הוא הכי אפשר להגיד. חד משמעית, הנה, תראי, אכלתי... אוקיי, בסדר, אז אני אמסור את זה לירדן, בסדר? שירלי לוי. מה, את יוצא? לא, גם שירלי לא הייתי יוצא, זה חברות טובות. למה? מה, אז אין לך טעם? הכל זה רק עמנואל? יעל שלבי הטעם שלי. יעל שלבי הטעם שלו. חד משמעית. חבל שיש לך חבר. זה הדרמטי, חבל שיש. חברים, יש לנו פה דרישה, יעל, אם את שמעת אותנו גל, זה היה בקרקו רווק, טרי, עם ניחוחות. טרי ניחוחות. הוא מבשל, הוא יודע להיות במטבח ולהכין מנות ממש טעימות, להגיש אותם עד למיטה, אבל התפוסה, אז לא משנה. גל, אתה מוכן? כן. אז קדימה, לך על זה בבקשה, בוא נראה אם חוש הריח שלך הוא באמת ככה טוב, השוק קצת פחות. אני מריחה את זה מפה. כן? את מרגישה פה? בוא, תני לי רגע פה, אני לא חשתי כאן. יאללה, חשתי, קדימה, גל. הופה! אוי, יס! קבב על קינמון, המנה של בלדי, בבקשה. אני לא יודעת אם תצליח את הצד השני, אני ככה אומרת שאם כן, אתה תאכל מנה מאוד מאוד טעימה. לא, חגיש לי, עכשיו אני בדיוק מצליח. אוקיי, אני מקווה בשבילך. אלה, את רוצה לעזור לו ככה? אני מרגישה שזה פה כזה. אלה, את בוחרת. זה או זה? אני מסכימה לך להרים. זה או זה? זה. יאללה, קדימה, לכו על זה. יאללה. תרימו. אח, אני חוכרת פה באולפן, חברים. באמת שווה. הקינמון. איזה כיף. קבב הקינמון, זה חתיכת מנה. מרגישים את זה? מרגישים את הטעם? מאוד. איזה כיף. עכשיו אני יכול ללכת? טוב, גל ואלה, אני יודעת שהתפנקתם ממנות מאוד טעימות של בלדי עם השף קוקי, ועכשיו קוקי. תפנק אותם, תפתיע אותם, תראו מה אנחנו מביאים לכם ישירות הביתה. בבקשה, ילדים יפים שלי. ייי, תודה רבה. רזים של בלדי, כדי שבאמת תוכלו להתפנק ולהכין ארוחות שף בדקה. כבד. אתם שם חברים בבית, תגידו לנו פה למטה, אם גל ואלה באמת מתאים ככה לצאת לדייט. היה לנו ממש כיף. ניפגש בתוכנית הבאה, להתראות. בואי, הבאתי פיקניק, בואו נעשה את זה. יאללה, לכו, אבל חברים, תתעדו. ביי ביי.